אוקיי, אז אני עשיתי כזה, חברה שלי אמרה שיש דורות, אבל אני לא know בדיוק, שבודקים כזה את הפרסונליטי שלך, ועשיתי, זה אומר שאני כאילו דיבייטר, אוקיי? זה בדיוק שאלה, תתווכח או משהו, I don't know. יואן, ENTP, למה זה כשאני קוראת אחר זה? רגע, אני אעשה סרטון בעברית, אני אעשה את זה בעברית כבר. אתה כוח אינטלקטואלי תוסס, תמיד מוכן לאתגר רעיונות ולדחוף גבולות, שנוכחה המהירה ורוחך הנועזת הופכות אותך לפרובוקטור טבעי המשגשג את ההתעמלות המנטלית של ויכוח טוב. אתה רואה את העולם כמגרש משחקים של אפשרויות, שבו כל שיחה היא הזדמנות לחקור מושגים חדשים ולאתגר את הסטטוס קוו. המוח החדשני שלך שורץ כל הזמן ברעיונות ויוצר קשרים שאחרים עלולים לפספס. יש לך יכולת יוצאת דופן לראות פוטנציאל היכן שאחרים רואים בעיות ולגשת לאתגרים בהתלהבות וביצירתיות. זה הופך אותך לנכס יקר. ערך בסיור מוחות ומכוני שבהם החשיבה מחוץ לקופסה שלך יכולה להוביל לפתרונות פורצי דרך. עד כה זה כאילו, למה זה כל כך כאילו נקרא על זה שאני אוהבת שיחות? I don't know. אוקיי, תכונות אישיות מוחצנים, אוקיי, מופנם, זה כאילו introvert, extrovert, רגע, זה אני רוצה לדעת. יש כמה דברים שאני יכולה לבדוק, וואו. אוקיי. זה extrovert, introvert, אוקיי, I'm an extrovert. אני אף פעם לא ידעתי בדיוק מה אני. אוקיי. רגע, לא, אולי יותר כדאי שנשאיר באנגלית. Intuitive observant. אוקיי, זה כאילו, אם אני עושה דברים יותר מסתכלת, אז אני באמצע. Thinking or feeling. Okay, I don't know what to tell you about that. I don't know how accurate that is. Okay, judging or prospecting. זאתי שאמרה לי לעשות את זה שלחה לי הודעה. אוקיי, assertive or מה זה? Jubilant? What is jubilant? נסער או תקיף. למה פשוט עשו פסוק פסיב? אני איתו. וואו. למה אני צריכה תוצאות בדואר? סביר, נניח שאתה מאוד גמיש, קליל. מה? שאתה מאוד גמיש, קליל וגמיש. וואו. לא, עכשיו אני צריכה לעשות את זה באנגלית. אוקיי. You're likely very imaginative and open-minded. Are you open-minded? Okay. Focusing on hidden meaning and distant possible. What the fuck? אני צריכה שנייה לעשות. אני לא יכולה לעשות. אני אחרי אעשה תמונת מסך ושלח את זה. אוקיי, וואו. עם זאת, אהבתך לתיאורטי יכולה לפעמים להפעיל על המעשי. לתיאורטי פתאום, אוקיי. בעוד שאתה מצטיין ביצירת רעיונות ואסטרטגיות, אתה עלול למצוא את עצמך מאבד עניין בכל הנוגע לפרטים הקטנים של העיסוק. הפרטים היומיומיים של חיי היום יכולים להרגיש חנוקים עבורך, עבור אופך החופשני, מה שמוביל לנטייה לדחות משימות שגרתיות או לנטוש פרויקטים ברגע שההתרגשות הראשונה שוכחת. האופן הכריזמטי שלך והכישרון וכישרון הדיון שלך הופכים אותך לאדם בעל יכולת תקשורת משכנע המסוגל לגייס אחרים סביב החזון שלך. אין לי חזון, what the fuck? כאילו, בפרויקטים? אוקיי, קיצר קשרים את השטחה לתוך הסבר אחרי כל. וואו, יש עוד? עניתי עכשיו לזה פאקינג צ'אנט שלו, אומייגאד. אוקיי, אני צריכה תקשיב, what the fuck. עכשיו זה במטה. אוקיי, עם זאת, אותה תכונה יכולה לפעמים להתאפס כדיכאונית או חסרת רגישות אם לא משולבת באינטליגנציה רגשית. לימוד לאזן בין האינטלקט החד שלך לאמפתיה טקט, וואו. איך הוא יודע לפגוע?
תמיד אמרו לי שאני חסרת טקט. אוקיי. הוא חלק מרכזי במסע הצמיחה האישי שלך, המאפשר לך לרתום את מלוא הפוטנציאל שלך כמנהיג בעל חזון וחדשן. מי אמר שאני רוצה להיות מנהיג? אומייגאד. אוקיי. עוברים למסלול הקריירה שלך. וואו. בחייך המקצועיים אתה משגשג בסביבות דינמיות המאתגרות את האינטלקט שלך ומספקות הזדמנויות רבות לחדשנות. רוח היזמות הטבעית שלך הופכת אותך למתאים לתפקידים הכולל תכנון אסטרטגי, פתרון בעיות ויצירת רעיונות חדשים. אתה במתמחה בהתמודדות עם אתגרים מורכבים הדורשים פתרונות אסטרטגיים ושווה לך נכס בתחומי ייעוץ, טכנולוגיה, מחקר ופיתוח. איך הוא ידע? עם זאת, ייתכן שתמצא את עצמך מתקשה להתמודד עם אוקיי, אני לא הבנתי בדיוק איפה זה. רגע, איפה הייתי בדיוק? You may find yourself chafing under rigid I don't know. I don't care. Okay. נמשיך. זה מאוד רבה לך שם. אוקיי. או סביבות עבודה מובנות מדי. מובנות. הבחירה עצמאי והבטחה לוויכוח יכולים לפעמים להעמיד אותך בניגוד לדמות סמכות מסורתיות או למערכות במסורת מציאה. נטול כרגע מאפשר לך למצוא את היצירתיות והכישורי המנהיגות שלך תוך אותן הגמישות שאתה קמה לה שאיתה קמה לה I don't know, קריאטיביות לשביעות רצונך בעבודה לטווח ארוך. I don't know מה כתבו שם, לא אכפת לי כבר. שכל תפקידים המאפשרים לך לחדש, כמו יזמות, ייעוץ אסטרטגי, הכוונה יצירתית, שבהם היכולת שלך לראות את התמונה הגדולה וליצור פתרונות חדשים מערכת מאוד. תכונות משפט, וואו. Excuse me, what? לא אכפת לי כבר. אוקיי. נקודות החוזק ש... אוקיי, קודם נקודות החוזק שלי אחרי זה חושב. אוקיי. מחולל רעיונות, אתה מציע כל הזמן רעיונות חדשים ומצית כיוונים חדשים בדיוני צוות. מאלתר טבעי, אתה מסתגל במהירות כשדברים לא הולכים כמתוכנן ומשגשג בתוך חוזק והפתעות. חדלת, אומייגוד. לומד מהיר, אתה תופס נושאים חדשים בקרוב. ברו, איך הוא יודע? אוקיי. אתה תופס נושאים חדשים בקלות, מה שמאפשר לך להיכנס בנוחות לתפקידים ופרויקטים לא מוכרים. מתקשר משכנע, אתה מביא נקודות מבט בצורה משכנעת ומעורר השראה באחרים לשקול מחדש רעיונות ואסטרטגיות. הוגה דעות עצמאי, אתה מטיל ספק בביטחון במסורות ובהנחות וחושף הזדמנויות לשיפור שנשכחו. I don't know what that means. אוקיי. השפעה מעוררת. ההתלהבות והחוכמה שלך מלכי את מקום העבודה, שומרים על מוטיבציה ומורל גבוהים בצוות שלך. אז יש לי מוטיבציה, למה אני צריכה את החרא הזה? לא צריכה את החרא הזה, החולשות שלי. אז יש לך שורה. I don't know מה מצפה, אוקיי. קושי להישאר מאורגן. לעתים קרובות אתה מתקשה לבנות שגרות ולנהל פרטים, מה שמסתכם באיכות שלא מודעים. למה? זו המלך. חסר סבלנות למשימות. אומייגוד. סלידתך ממשימות חוזרות ונשנות עלולה להביא אותך להזניח חובות חשובות אך יומיומיות. מוסך בקלות. רעיונות ואפשרויות חדשות יכולים למשוך תשומת לבך ולגרום לעיכובים בהשלמת התחייבויות קיימות.
די. ביקורתי יתר על מידה כלפי ספות. די. אני לא. למה? זה לא חייב להיות רע. זה לא חייב אישית. הנטייה שלך לאתגר מנהלים וכללים עלולה לפגוע במערכות יחסים שלך עם מפקחים או לקוחות. אבל סדידה ממגבלות. תכון שתדחה את ההנחיות או מבנים מוכרחים וכך תיצור בלבול מכוון בקרב חבריך לצוות. אני אביא לך הכל. זה קרה. מעשש להתחייב. התרגשות מחידוש גורמת לך לעתים קרובות להסס להתמקם במסלולי קריירה או פרויקטים או החלטה. כן, כי זה נהיה משעמם עם הזמן. רעיונות לקריירה להתחייב יותר חזק, אבל די. הצמיחה מסע הצמיחה האישית שלך סובב לעתים קרובות סביב קישור הפער בין רעיונותיך האינסופיים ובין יישומם המעשי. בעוד שהמוח שלך מייצר בקלות רעיונות חדשים, לימוד כיצד ליישם את הרעיונות האלה הוא אתגר מרכזי. פיתוח משמעת ומיקוד יכולים לעזור לתנהג. למה חושב שיש לי כל כך הרבה פאקינג רעיונות במוח? המוח שלי פאקינג בלנק, אוקיי? פיתוח משמעת ומיקוד יכולים לעזור לך לתעל את האנרגיה היצירתית שלך בצורה יעילה טובה ולהפוך את מחשבת החזינים לתוצאות נוספות. אני לא תמיד אני רוצה חייבת להביא את זה לעולם. חוץ מזה המחשבה שאני רוצה פאקינג זיו. אני עצובה, נערה עצובה, בודדה. And single if you're interested, you know. Oh my god, if I do. היבט חשוב נוסף בהתפתחות אישית שלך הוא טיפול אינטליגנציה רגשית. האופן הלוגי שלך משרת אותך היטב במצבים רואים. אך לימוד לזהות ולהגיב לאינטואיציות מהבסיסים שלך יכול לשפר מאוד את מערכת היחסים בין האיש. על ידי איזור בין האינטלקט אחד שלך לבין בטר רגשית תוכל להפוך לא רק לחושב מבריק אלא גם למנהיג מעורר. די עם הקטע של המנהיג. למה אתה חושב שאני צריכה רוצה להיות מנהיג? אולי פעם רציתי להיות מנהיגה בכל דבר ושם וזה. אבל תנהיגות יש עכשיו. אני כוח להנהיג, עושה את עבודה. אבל אם כאילו כבר יש מנהיג, אני מעדיף להיות מנהיגה מנהיגים לעשות. נקודת החוז, די מחושות. סקרנות פתוחה, תחוקר בקלות ערכים ותובנות של רע, משמעויות התבוננות והבנה אישית. Thank you. ניסויים אינסופיים, אתה מחפש באופן פעיל חוויות המוגנות כדי להעמיק לידע עצמאי בהתפתחות האישית שלך. תודה. למה אני לא... נכונות להתבוננות עצמית. אתה בוחן בגילוי טעויות ויחס הוראות שלך ומניע שיפור עצמי אמיתי, נכון? בפרספקטיבה גמישה, אתה מתאים את נקודת המבט שלך בנוחות כאשר מוצג בפניך מידע חדש ומשכנע. כן, אני לא צריכה פה אנשים שנתקעים כאילו בתור מיינדסט אפילו שמראים להם פאקינג עובדות על עובדות תודה שתהיית תחזית אופטימית. באופן טבעי אתה רואה מכשולים אישיים חווה למידה ולא כישלונות חמורים. זה יכול להיות נגיד טעות כשאני לא מצליחה אני אומרת that's just not for me, I'm not good in it, that's me, it's not for me because I'm almost good at everything stuff. כל הזמן מטיל ספק. אתה נוהג לאתגר את ההנחות והאמונות שלך תוך שמירה על צמיחה אישית דינמית. החושות שלך בעיה בשמירה על הרגלים. חזרנו לזה, ברור. אתה מתקשר למאוד שיקרות ארוכות טווח, מה שמפריע להם זה שיפור עצמי יעילים, שזה דפקה. הערכת יתר של המבט שלך, אתה מעריך באופן קבוע לא נכון כמה אתה יכול להשיג, באופן ריאלי שאתה מה שמוביל תסכול או שחיקה, חוסר שבועת רצון או חוסר מנוחה. רדיפה אחרי חדשים עלולה להשאיר אותך חוסר שבועת רצון מתמיד מהישגים נוכחים ולהפחד את שבועת הרצון. התעלמות ממודעות רגשית. לעתים קרובות אתה ממזער את ההתבוננות העצמית הרגשית לטובת המכה הגיונית ומזניח את הצרכים העמוקים יותר שלך. אבל זה לא כאילו אני נותנת מקום לרגשות שלי להיות, אבל אני פשוט לא מקליבה אותם להחלטות כאלה וזה סבבה לגמרי, אוקיי?
זה לא חולשה. תחילת טיפול עצמי. אתם יכולים לדחות התייחסות לרווחה אישית או לבריאות שאתם עסוקים בפרויקטים ורעיונות מסקרנים, כי אני סקרנית, עד שסוף סוף אני אעשה משהו, תן לי לעשות אותו. מתחום עניין שטחי, מתכן שתעברו מתחום עניין מהר מדי ותאבדו את היתרונות העמוקים יותר של חקירה מתמשכת ומסורה. למה אני... זה נגיד אני רוצה. כן, נגיד שתי אלה אני רוצה לדעת. לא. אוקיי, זה אני רוצה לדעת. מערכות היחסים שלכם, בין אם רומנטיות, קלנטניות או מקצועיות, אתם מביאים ניצוץ של התרגשות וגירוי אינטלקטואלי. אתם מערכים לזוג וחברים שיכולים לעמוד בקצב המוח המהיר שלכם ועסק בוויכוחים סוערים. מערכות היחסים האידיאלית שלכם כוללות מפגש מוחות שבו רעיונות זורמים בחופשיות וכל אינטראקציה הזדמנות לתמיכה וגילוי. עם זאת, אהבתך לשיח האינטלקטואלי והנטייה שלך לשחק את התפקיד פרקליטו של השטן, יכולים לפעמים להתאפס בכוחניות, בווכחניות וחוסר רגישות. לימוד האיזון בין הצורך שלך בגירוי מנטלי לבין הקשר הרגשי הוא קריטי לבניית מערכות יחסים ארוכות טווח, בעוד שאתה מציין באופן טבעי ושמירה על עניין, טיפוח, סבלנות, אמפתיה ויכולת ביטול רגשי. יכול לעזור לך ליצור קשרים עמוקים ומשמעותיים יותר סביב ממך. לא כל שיחה צריכה להיות ויכוח. אני לא אומרת שזה ויכוח, זה פשוט שיחות מעניינות שבאמצע הלילה אני אומרת, בוא, למה את חושבת שלבנים יותר קל בחיים? When you know, you know. זה אני עושה את זה ארוך, בסדר, הכל טוב, זה לא כאילו יש עריכה, אני פשוט מעלה את זה ככה. איפה הייתי? לפעמים פשוט הקשבה והצעת תמיכה יכולה להיות הדרך חזקה ביותר טובה. אני לא יכולה להציע פאקינג תמיכה כי אני אבגע בקומה או שאני ארביץ למשקר ולבסטות. לא ארביץ. נקודת החוזק איתך. חברת גירוי. למה הכל שלך זה אינטלקט? המרתק שלך הופך את השיחה איתך למרגשות, באמת מחשבה והבעל כן השכחה. איתו דחקת, ואתם מראים באופן פעל השראה בקרהם לאתגר את עצמם, לצמח ולגלות את הפוטנציאל שלהם. עצמאות מכבדת, אתה באופן טבעי מספק מרחב ואנטומיה לאחרים במקום לעצב אותה ומטפח כבוד הדדי. זה נכון. שיחה ללא מאמץ, אתה יוזם אינטראקציות בקלות וזה לאנשים להרגיש בנוח במהירות סביבך. אני באמת בן אדם שקרה להרגיש בנוח טוב. Thank you. הומור מפדר שנותך והומור המהירים מפזרים מתחים, מכניסים שיחה בקללות לשיחה. אומרים שאני מעצבנת בגלל ההומור שלי. איזה כלילות. What the fuck. פתיחות כנה. אתה מדבר בצורה שעה ופתוחה ויוצר קשרים של אמון הבלנים על שקיפת אמיתי. כן. מי שלא פאקינג. כן הייתי. אומייגאד. שאמרות. Like seriously שאמרות. כנות אצלי זה like first rule. ויש אנשים אפילו קרובים אליי. כן, מאוד. הפסקתי להיות איתם בקשר בגלל שהם לא היו כנים איתי. So yeah, you better be honest. אוקיי. חוסר רגישות לא במכוון. הכנות הבוטה. shut up. הכנות הבוטה והכוחים עלולים לפגוע בשוקק באחרים ולגרום לחיכוכים רגשיים ויתרים. ואחרי זה צריכים להגיד לי, סורי, אבל פגעתי, לא יודעת אם שמת לב או לא, אבל פגעתי, ואז נקבש לך, אז שפגעתי בהם. אני לא יודעת לפגוע, אני רוצה לדבר באמת. זה הכל. אי נוחות עם פגיעות. אתם כמעט ולא משתפים רגשות אישיים או פגיעות, ויוצרים שבבחן במחסומים באינטימיים. יש לי trust issue. I know it already. סכסוכים מחריפים.
הגישה האינטלקטואלית שלך, די עם האינטלקטואלית הזאתי, what the fuck. לחילוקי דעת עלולה באף עולם מכוון להגביר סכסוכים קטנים וויכוחים קטנים יותר. כגון מה, אם יש לי ויכוח? אם יש לי ויכוח? סליחה שיש לי פאקינג דעה ואני אומרת אותה ושיש לי חוכמה שאני אומרת אותה. מה זאת אומרת גישה אינטלקטואלית שלך לחילוקי דעות? מאזין חסר סבלנות, לפעמים אתה ממהר או קוטע שיחות מה שמתסכל אחרים שמצפים להקשבה שיט. זה נכון. אני זוכרת את השיחה האחרונה שזה קרה. כל שניה קטעתי. לא ידעתי לסתום את הפה. ושכן, הסיפור האחרון, I approved. ומי שאני מדברת עליו, כנראה לא יודע שאני מדברת עליו. אוקיי. פרקליטו של השטן הקבוע, אומייגאד, אתה נוטה להתפתח מנקודת מבט מנוגדות. אפילו לאחר יד, ולעיתים מתיש את אלה שמחפשים הרמוניה פשוטה. מאבקים עם מחייבות. המשחה שלך לחופש ולגיוון יכולה להפוך את השמירה של קשרים מסורים במקדשים לגרביטית. בינתיים עבר שנה ואני עדיין חברה של הרבה אנשים. כן, בכל שנה זה לא. הסיפור שלך עדיין לא גמור. כן, אני לא עושה, אני לא מביאה את זה. אז כמה תוצאות הבדיקה שלך היום? נקרא לדייק. תודה רבה. כן, וזה הכל להיום. אם אתם רוצים לדעת שיש לכם עוד מידע על פאקינג וכוחן, כי מסתבר שזה מה שאני וכוחן, אז כן, ENTP, מה זאת אומרת A? למה יש B? I don't understand. כן, זה מה שזה. אני עוד מידע על זה, אני צריך לחפש על מידע על זה, כל מה שאמרו פה זה אינטלקט ולא סתם את הפה גם אנשים אחרים לשנוא אותך. זה מה שאני קלטתי מזה, I'm sorry, ולא הרבה דברים שהוא ידע. ביי.